טוב, ערב טוב לכם. אנחנו נתחיל בנושא לא שגרתי, אבל מאחר והרבה אנשים שאלו שאלות, אמרתי פעם אנחנו נקדיש את הדיבור גם לעניין הזה. מפעם לפעם אנחנו שומעים שאנשים מהלכים אימים, מה שנקרא, עם איזשהו מסר כזה, עם איזו סיסמה, עם איזושהי הפחדה, שקוראים לזה פולסא דנורא. ואולי אתם זוכרים, אפילו לפני ההינתקות, הנה יש לי כאן כותרת של עיתון, ידיעות אחרונות, כותרת ראשית, לא סתם. כותרת ראשית. איום על מופז בפולסא דנורא. על מופז, שר הביטחון באותם ימים, כותרת ראשית זכתה, פולסא דנורא. וכמובן, אתם זוכרים ודאי גם את הסיפור עם ראש הממשלה המנוח, שאמרו, שעשו לו וכדומה. כל מיני סיפורים מלפני 20 שנה, 40 שנה, מי יודע מה. מה זה כל הסיפור? אז עוד בשעתו שהייתי מדבר ברדיו 10, היו מפעם לפעם אנשים מתקשרים, ושאני אגלה להם את הרז הזה, את הסוד הזה. מה זה ולמי זה ואיך עושים את זה ומתי עושים את זה וכדור. וקיבלו את זה האנשים כאן כל כך ברצינות, עד שאפילו בשעתו היועץ המשפטי לממשלה נתן הוראה לחקור ולהעמיד לדין וכדומה וכדומה, אנשים שעוסקים בדברים כאלה. זה הכי מוזר. הם לא מאמינים לשום דבר מהתורה, משום דבר בתחום הזה, פתאום זה מפחיד אותם. ומי שיודע, כל מיני עיתונאים אפילו תיארו את הטקסים, איך זה נעשה, והם ראו את זה וכדומה. אני אקריא לכם אפילו מספר של אדם שמתיימר מלהיות מקצוען בקבלה. קוראים לו יגאל עריכה. לאחד מהמומחים החדשים בתחום הקבלה, הוציא כמה ספרים. ובספר שלו, קבלה מעשית, מוצא בשנת תשנ"ח, בעמוד 316 הוא כותב ככה: החמורה מביניהם היא הקללה המכונה בארמית פולסא דנורא. מה פירוש המילה בעברית? זה כמו שוט, כמו מכה עם אש. פולסא דנורא, מכות של אש. והוא ממשיך בספר שלו ככה: הטלת הקללה מתבצעת בטקס מגי, בו פונים בבקשה למלאכי החבלה השמימיים לקפח את נפשו של המקולל, ולמלאך המופקד על הגנתו להתיר את דמו. טקס זה נערך בדרך כלל בכנסת, ומשתתף בו מניין של מקובלים המתכנסים בחצות הלילה לאחר צום של 3 ימים. במהלך הטקס, לאורם של נרות שחורים, תוקעים המקובלים בשופרות ומטילים את הקללה הנוראה לפני ארון הקודש הפתוח, וקוראים פסוקים מתוך פרשת ראה שבספר דברים פרק י"א, בא בסוף נאומו האחרון של משה, נותנו לפני העם את הבחירה בין ברכתו של אלוקים לבין קללתו. בתיאור החרם הגדול מוסיף המחבר איזה ספר אחר שנקרא אוצר ישראל, לאמור: וככלות הקללות כיבו הנרות לאות, כי קבע אור שמיים ונר אלוקים לא יעל עוד על המוחרם. זה מתוך ספר כביכול מדופלם בתחום הקבלה. מה האמת אחרי כל זה? לא דובים ולא יער.
אין בכלל דבר כזה. אתם יכולים לשאול יהודים באמת, מה שנקרא המקובלים הגדולים של הדור, ויגידו לכם שהם לא שמעו את המילה הזאת אף פעם. לא שהתיאור לא מדויק. לא שהתיאור לא מדויק. לא שזה לא נעשה מעולם. אין בכלל מונח כזה, פולסא דנורא. איך אומרים? כל דמיון למציאות מקרי בהחלט, ואפילו לא מקרי. אין בכל התחום של הקבלה, בכל הספרים של הקבלה, מילה כזאת. אין טקס כזה. אין הליך כזה. הכל פיברוק מאלף עטף של עיתונאים. של אנשים מופרעים שממציאים דברים כאילו שעושים. אבל הלא, ברוך השם לא אלמן ישראל, יש לנו גם היום אנשים בקיאים גדולים בקבלה, ואתם יכולים לשאול אותם אם הם שמעו פעם על דבר כזה. כל אחד שתשאלו יגידו, לא שמעתי, לא יודע, לא נמצא, לא קיים, באף ספר. מי רבי שמעון בר יוחאי, עד ימינו. כל המילה הזאת, made in Israel, כחול לבן. ודווקא בארמית? זאת מילה בארמית, פולסא דנורא. זהו, אבל כאן המציאו אותה ופבריקו אותה. המילה הזאת מופיעה בתלמוד, פולסא דנורא, בשלושה הקשרים. בכל המקרים זה מופיע על סיפור שקורה בשמיים. אני אתן לכם דוגמה אחת. במסכת חגיגה בדף תדוו. מסופר על ארבעה שנכנסו לפרדס, כידוע לכם, זה פירושו בסודות הגבוהים, ביניהם רבי עקיבא, שהיה היחיד שנכנס בשלום ויצא בשלום, ויש שם את הסיפור על אלישע בן אבויה, אחר, תלמידו של רבי מאיר, שבעקבות כניסתו לקבלה, זה דבר מאוד מאוד מסוכן, נהיה אפיקורס. עכשיו, מה הוא ראה? הוא חזה, ראה מלאך גדול מאוד, מטטרון, שהוא קיבל רשות לשבת מלאך ולכתוב את הזכויות של ישראל. אמר אלישע בן אבויה, מה, יש עוד מישהו שיש לו זכות לשבת כביכול? הקדוש ברוך הוא יושב על כס רם ונישא, מלך מלכי המלכים. יש עוד מישהו שיושב? אז אולי יש שניים. ומזה הוא יצא לתרבות רעה, נהיה אפיקורס. אז כתוב בגמרא שמה ככה, שבעקבות זאת לקחו את אותו מלאך והנישו אותו. למה? שהוא היה צריך לעשות את זה תכתיבה, אבל לא בישיבה, בעמידה. תקשיבו טוב, הפקו למטטרון ומחיו שיטין פולסי דדורה. הוציאו את מטטרון ונתנו לו 60 מכות של אש. זה מלאך, בכלל לא כאן. ובאותה גמרא גם מסופר שהמלאך גבריאל פעם לא ביצע בהוראו מדויק מה שהוא הצטווה. אז מסופר, אמר רבי יוחנן, באותה שעה הוציאו לגבריאל מחרי הפרגוד ומחו שיטין פולסים דנורה, קיבל 60 מכות של אש. מלאך, מלאך בבדין של מעלה. כלומר, בכלל בעולם אחר שאנחנו צריכים להבין מה זה אש שם ומה זה מכות ומה זה מלאך. אבל כל הביטוי הזה לא הופיע מעולם בשום ספרות שהיא, בשום ספר שהוא. והיום זה לא בעיה לסרוק עם המחשבים תוך שתי שניות 20,000 ספרים. עכשיו יצא הרדיסק כזה שיש לו 23,000 ספרים. ותוך שנייה אחת יכול למצוא, תוך שנייה אחת, כל מילה שאתה רוצה בכל ה-23,000 ספרים. מחשב, נו, תחפשו. אין. אז תראו, עד איפה אפשר למחור לאנשים דברים שבכלל לא היו, וזה יוצא מפעם לפעם. ועד כדי כך שזה יפחיד אנשים ויוציא את היועץ המשפטי לעשות חקירות. דמיונות. בדיוק כמו באותו סיפור של בגדי המלך החדשים שאולי אתם מכירים. עד שקם ילד אחד ואמר, אבל המלך ערום. אז מכאן תבינו עד איפה אפשר להסתמך על דברים. אבל כמו שאומרים, אין נשן בלי יש. מאיפה מתחילה הטעות? מה בכל אופן כן קיים?
אז אני אראה לכם כאן ברמב״ם, בספר המדע בהלכות תלמוד תורה. שם הרמב״ם, כפוסק הלכות, מסכם את כל ההלכות שמאוחר אותם גם בשולחן ערוך. וכמובן המקור זה בתלמוד ובספרות הגאונים וכדומה. יש שני דברים שהם נהוגים מאז ומעולם, עוד מתקופת הנביאים. אחד נקרא נידוי ואחד נקרא חרם. פירוש הדבר, פעם דיברתי בעריכות, גם כאן זה היה לפני שנים בהרצאה, שביהדות אין מושג של בית הסוהר. אין בממסד. באמצעי הענישה אין כלי כזה שנקרא בית סוהר. לא בנו אותו אף פעם. והסברתי בעריכות למה לדעתי בית הסוהר הוא מקום שלילי. אבל רבותיי, החברה צריכה בכל אופן אמצעים להגן על עצמה, להתגונן מאנשים. אז יצרו את שתי הקטגוריות. אחד נקרא נידוי, אחד נקרא חרם. נידוי וחרם, ותכף תסביר מה זה ואיך זה, אלה אמצעים שבהם החברה מבודדת את העבריין. אם אתם זוכרים, בתורה יש פרשה של מצורע שמורחק מחוץ למחנה כדי שלא ידביק אנשים בבעיות שלו, שזה לשון הרע, רכילות, מוציא שם רע, מסכסך בין אנשים, לכן מרחיקים אותו מחוץ למחנה. כאן יש סמכויות לבית דין לאדם שלא מציית לפסקי הדין, הוא מסרב לבצע את מה שבית הדין חייב אותו, במקום לסגור אותו בבית סוהר כמו שעושים בכל העולם כולו, יצרו חכמים מצב אחר. כולם מתרחקים ממנו. ותכף נראה את פרטי הדינים. שלב א' נקרא נידוי. עד שהוא יקבל על עצמו לבצע את מה שפסקו לו. לשלם חובות וכדומה. אם הוא לא שומע לזה, עולים דרגה. בדרגה נקראת חרם. כלומר, בית הדין מחרים אותו. אלה לא דברים מיסטיים, לא מלאכים, ולא קבלה, ולא באמצע הלילה. פשוט בית דין מוציא פסק הלכה. כמו להבדיל שהיום בית משפט בכל מקום בעולם עוסק לאדם חודש בית סוהר, שנה בית סוהר, 20 שנות בית סוהר, מאסר פירושו. החברה מגינה על עצמה מאותו אדם שלא מקבל על עצמו את המסגרת החברתית. כך גם במסגרת של התורה יצרו חכמים את הכלי הזה. והנה ברמב״ם בהלכות תלמוד תורה, בפרק השביעי בהלכה ב' כותב הרמב״ם, כיצד הוא הנידוי? אומרים פלוני בשמטה. שמטה זה ברמית נידוי. אם נידו בפניו, אומרים פלוני. כלומר, אם זה נעשה בנוכחותו, אומרים אתה. והחרם, אומרים פלוני מוחרם. בתהליך ששמים חרם על בן אדם, אותו דבר רק מילה אחרת. אבל מוסיפים עליו, וארור, מקולל. אבל זה נעשה באופן רשמי על ידי בית דין. לא איזה דברים מיסטיים. בית דין שהאדם נקרא ועמד לדין ואמר מה שיש לו להגיד
וחייבו אותו מה שהוא צריך לעשות, תכף נראה את הדברים. אז אין ברירה, אלא לך מכאן. ובו עלה, בו שבוע, בו נידוי. על מה מנדים? למה מנדים? גם הדברים האלה כאן כתב הרמב״ם, אלו לא דברים שנעשים בלי סיבה, אלא הם נעשים עם סיבה. הם נעשים לאדם שהוא לא מוכן לקבל את פסק הדין. אני אתן לכם דוגמה. כותב הרמב״ם בפרק הקודם, פרק ו' מהלכות תלמוד תורה. מי ששלחו לו בית הדין וקבעו לו זמן ולא בא. היום, להבדיל, שבית המשפט הזמין באדם והוא לא בא, מה עושים לו? צו הבאה, צו מעשר, בזיון בית הדין. משיבים אותו בצור. עם ישראל, קודם כל בגלות בכלל לא היה לנו את זה. אבל אני חוזר, אפילו בזמן שהיו בארץ ישראל, בזמן הבית הראשון, בזמן המשנה, אין בצוהר אצלנו. בצוהר זה פצע מוגלתי, בית מלון לפושים אני קורא לו. מרכז השתלמויות ארצי. אין דבר כזה. מהבצוהר כל אדם יוצא מושחת הרבה יותר, מלומד הרבה יותר בפשע. אז אבא נגיד בית הדין קראו למישהו, והוא לא בא, מה עשו לו? סירב. מישהו תובע אותו לדין, חייב כסף, קנה, מחר, בוא תגיד, דין תורה. הוא לא בא. מנדים אותו. או לדוגמה, מי שיש ברשותו דבר המזיק, כגון כלב רע. לצערנו אנחנו שומעים היום כל היום, כל מיני כלבים מכל מיני סוגים שמתנפלים על אנשים. וכן, בית הדין חייבו אותו, את אותו כלב טורף שפוגע באנשים, זה נקרא כלב רע, לסלק אותו. הוא לא רוצה לסלק. מנדים אותו. המכשיל את העיוור. אם בן אדם הוא מכשיל בן אדם עיוור, נותן עצות לא טובות, בקיצור הוא פגע רע. ואין לך אפשרות פורמלית לתפוס אותו. שוב, אין לנו כוח. אז אנחנו, כלומר הבית דין, לאחר שהזמינו אותו, שמעו אותו, קיבלו עדויות, אומרים, תשמע, הבן אדם הזה בנידוי, אל תתקרבו אליו, סוכן לציבור. וכדומה, מביא כאן הרמב״ם, המביא את הרבים לידי חילול השם. יש בן אדם שהוא דתי וכדומה, אבל ההתנהגות שלו היא גורמת חילול השם. ואתם מביאים לי מלבד למה אני מתכוון. יש הרבה דברים אחר כך באים שואלים אותנו, הנה ככה עושה דתי, ככה עושה חרדי, ככה הכל. ואני שואל את האנשים, מה אתם רוצים שאני אעשה לו? נו, תגידו לי אתם. מה? אני לא יודע מה להגיד. למה? כי זה רק בדין יכול לעשות. ובדין שהוא של תורה. מה עושים לאדם כזה? נידוי. מי עכשיו כולם יודעים הוא לא משלנו. מה כולל הנידוי? מה זה בכלל? כותב הרמב״ם בפרק שביעי הלכה ד' מהו המנהג שינהג המנודה? מנודה אסור לספר, אסור לחבס כאבל. אתם שומעים? המנודה הזה הוא יהודי, הוא יהודי שומר תורה ומצוות, הוא לא התנצר. הוא צריך ללכת כמו אבל בשבעה, שכל אחד מרחוק רואה אותו. אין מזמנים עליו. הוא בא לאכול, לא מצרפים אותו לזימון.
לא כוללים אותו בעשרה, לכל דבר צריך עשרה. הבנתם? הוא בא לבית כנסת ולא מצרפים אותו לעשרה. בזימון לא עשרה, אתה לא משלנו. אאוט. לא יושבים ממו בארבע אמות. איפה הוא יושב? תזוזו כולם. הוא בא מתיישב מן אנשים, כולם יקומו ילכו. בידוד חברתי. אם אתה לא מוכן לקבל את עול החברה, את עול התורה, את מסגרת החובות, אין לנו איתך עסק. זהו לחץ חברתי. קשה מאוד. אבל שונה הוא לאחרים ושונים לו. אם הוא תלמיד חכם, הוא יכול ללמד אנשים בריחוק 400. ומותר לו גם לבוא לשיעורים, לשבת בסוף, רחוק 400. ונשכר וסוחר. מותר לשכור ממנו עבודה, ומותר לו לשכור אחרים. שוב, הכל בבידוד. זה הכל כשהוא על תקן של מנודה. אם מת בנידויו, הוא לא הסכים לרדת מהעץ, הוא לא הסכים להיכנע, לא הסכים לציית, מת בסוף. מה עושים? אומר הרמב״ם, בדין שולחים מניחים אבן על ארונו. גם בלוויה כולם רואים זה בן אדם לא משלנו. מה האבן הזאת אומרת? כלומר, הם רוגמים אותו לפי שהוא מובדל מן הציבור. ואין צריך לומר שאין מספידים אותו, הם מלווים את מיטתו. אף אחד לא יבוא ללוויה שלו. הוא יודע את זה. אף אחד לא יגיד עליו הספד. בצורה סמלית, שמים אבן על הגופה שלו. הבדין שולח את השליח של הבדין לשים אבן, להראות לכולם מי זה האדם. אז כל אחד בא להלוויה, הוא רבץ, לא מסתתף. זה נידוי. עכשיו, יש קטגוריה יותר קשה, אומר הרמב״ם. יתר עליו המוחרם, שאינו שונה לאחרים ואין שונים לו. אם אדם הגיע לדרגה של מוחרם, אסור לו לבוא לשיעורי תורה. אנחנו לא מסכימים, לרב אסור ללמד אותו. וגם אם הוא מלומד, תלמיד חכם, אסור ללמוד אצלו. כלומר, מעלים את הרף. כמו להבדיל בבית סוהר, יש בית סוהר יותר קשה, יש צינוק. אין נזכר ואין נזכרים לו. אסור להזמין אצלו עבודות, אסור לקחת או לזכור אצלו משהו, וכמובן גם לא מזכירים לו. יש לו ביזנס, יש לו חנות, יש לו מפעל, אף אחד אסור לעבוד אצלו. אאוט. אין נושאים ונותנים ממו. יש לו ביזנס, אין הזמנות אצלו, מחרימים את המפעל שלו מחוץ לתחום. אין מתעסקים עמו אלא מעט כדי פרנסתו, שלא עמוד ברע, מותר מה שנקרא ככה לזרוק לו איזה עצמות. מתי מחרימים בן אדם אבל? אומר הרמב״ם, בהלכה וו, מי שישב בדידויו 30 יום ולא ביקש להתירו, מנדים אותו שנייה. ישב 30 יום אחרים ולא ביקש להתירו, מחרימים אותו. כלומר, זה לא קורה בבת אחת. צריך שני גלים. לכן האדם קודם כל קיבל את הנידוי, וכבר שמעתם מה זה. הוא כבר מרגיש, כל החברה לוחצת עליו, זה לא סוד. אשתו יודעת, הילדים יודעים, השכונה יודעת. אתה רוצה להיות חלק מהחברה, תקבל. אתה חייב לאדם כסף, תקף תראו. באדם חייב חובות ולא רוצה לשלם. מה נעשה לו? נידוי. ככה היה מקובל תמיד. לא יעזור לו כלום. יעביר את הרכוש לכאן על השם של פלוני, אתה
אנחנו יודעים שיש לך אמצעים. אתה עני, אין בעיות. ורואים אותך חי טוב, אתה לא עני. יש לך מה לאכול. אתה נוסע עם מכונית יפה, על השם שלו, על השם שלה, סיפורים. מה עושים? מנדים אותו. אבל נותנים לו עכשיו אורכה 30 יום. תתחיל להזיז דברים. מה שנקרא, תחזור בתשובה. הנידוי הראשון בהחלטת בדין הוא אך ורק ל-30 יום. אין להם סמכות ליותר. אחרי 30 יום צריך הבדין להתכנס עוד פעם ולשמוע, נו, יש תזוזה. אין תזוזה, עוד פעם 30 יום, לא יותר. אם רואים שהוא מצפצף על כולם, אין רק לצפצף עליו עוד יותר. אז מילים את הרף לחרם. אז מחרימים אותו. בכמה מתירים הנידוי או החרם? בשלושה אפילו אדיוטות. אם הוא בא והוא מוכן לקבל על עצמו את העול, למלא את מה שבדין פוסק לו, אז מורידים לו את החרם. מה? זה היה פעם, כאילו, חרם בנידוי היום, כאילו, מה זה? תראה, זה לא, זה שייך היום. זה כתוב בשולחן ערוך. זה כתוב בשולחן ערוך. ואיפה שיהודים נוהגים לפי דין תורה, נוהגים ככה. אם אתה תבוא לירושלים או לבני ברק, יש, ועושים על הבן אדם מודעות ברחובות. הבדין כותב, פלוני הוזמן לבדין 3 פעמים ולא בא, אנחנו מטילים עליו נידוי. יעבור עוד זמן, מטילים עליו חרם. פלוני חייב כך וכך, לא עומד בהתחייבויות, יש מודעות, לא מכניסים אותו לבית כנסת, אפילו ראש שנה, כיפור, ותכף תראה סנקציות נוספות. כלומר, אנחנו עכשיו דנים לפי דין תורה, הוא שאל, נכון? כלומר, איפה שלא שומרים דין תורה, אין ברירה. אנחנו מדברים עכשיו באותו יהודים ששומרים דין תורה, איך אנחנו יכולים לכפות על האדם התנהגות נורמטיבית. אין לנו בית סוהר, אין לנו משטרה, אין לנו כלום, נכון? וציינתי גם כשהיה לנו, בבית הראשון או בשני, זאת הייתה הדרך. והיא הרבה יותר אפקטיבית. אבל האדם נשבר הרבה יותר מהר משל בכל מסגרת אחרת. לכן ציינתי, כל הסיפור הזה, הוא נולד כתוצאה של שיבוש מהדבר הזה. אין לנו מערכת של מיסטיקה, של אנשים, של מלאכים, של שדים, של רוחות. אותם אנשים לקחו דברים וסילפו אותם. אני ארחיב לכם קצת שתבינו. החרם, לא כמו הנידוי, הוא כבר נעשה לבידה מועד, מוטרה, בגל שני ושלישי. כתוב בספרים דברים נוספים. מה זה חרם? בחרם באמת זה מסוכן להתחיל עם זה. אבל שוב, זה דבר גלוי. וזה נעשה רק לאחר הליך בבית דין שקוראים לבידה, מזמנים אותו. זה לא כלי פוליטי, לא כלי ציבורי, לא דברים האלה. בטח שלא. זה עונש חברתי. אבל חרם זה דבר חמור. כתוב בספרים שחרם זה רמח, רמח איברים. זה כבר נכנס ברמח איברים של בן אדם. למה? הוא מורד נגד הבית דין. כלומר, הוא מורד נגד כל הממסד של עם ישראל. מי מנהיג את עם ישראל בכל הדורות? התורה. זה דין תורה, זה משפט. אם אין צדק, אם אין משפט, העולם מתמוטט. כתוב בגמרא שרב יהודה החרים בן אדם אחד, והוא המשיך לעמוד במרד, עקצה אותו דבורה והוא מת. כלומר, כאן יש מאבק גלוי בין בן אדם שהוא רוצה להתמרד נגד החברה, נגד התורה, נגד בית דין. כתבו הגאונים
הייתה תקופת המשנה, אחר כך תקופת התלמוד, שנסכמה תקופת התלמוד, מתחילה בהיסטוריה תקופת הגאונים. אז כמעט כל עם ישראל, רובו הגדול, היה בבבל. גם אלה שלא היו בבבל, אלא במצרים, במרוקו, בתימן, באיטליה, ספרד, הם היו תחת השלטון של הגאונים. הגאונים היו מנהיגי הדור, מבבל. הגאונים השתמשו הרבה מאוד עם החרם הזה. זאת אומרת, אדם מסוים שהטילו עליו חרם במקום א', הוא יעבור לקהילה אחרת, אף אחד לא יודע. מה הבעיה? זה לא כמו בצוהר שהוא קלו. אז לכן היו צריכים להודיע בכל הקהילות, פלוני, כך וכך, אל תשתפו איתו פעולה. תדעו לכם שהבדין הראשי של הגאונים הטיל עליו עונש, ולא סתם, לא בלי סיבה. וכתבו הגאונים שהמוחרם מוציאים אותו מכלל ישראל. אף אחד כמובן לא התחתן איתו. וגם המשפחה שלו, גם הם מחויבים לנהוג אותו בצורה כזאת. לא רק אנשים זרים. אשתו, הילדים, כולם. כולם צריכים לבודד אותו. ויש דעות שזה אפילו המקור לזה הוא מן התורה. כלומר, עוד מזמן משה רבינו. יש בזה שאלות אם זה מזמן התנך, עוד אפילו לפניכם. כשבדין או גדולי הקהל מחרימים אדם, יש שכתבו שצריך על זה מניין. לא סתם בדין, נוספים 10 אנשים, ובאותו פורום של 10 אנשים מחרימים אותו. במקרים קיצוניים יותר, היה החרם מתבצע במקומות מסוימים, כשהרבנים מחזיקים ספר תורה בידיים. ככה מסופר בתשובות הרמב״ם. הרמב״ם הטיל פעם חרם על מישהו עם ספר תורה. החרם הגדול ביותר בהיסטוריה הוטל על הקוטים. מי שזוכר את התנך כשעזרה בא מבבל שיבת ציון והתחיל לבנות את בית המקדש, כמה הקוטים ורצו להיות שותפים איתנו, השומרונים, לא קיבלו אותם, אז הם הלכו אלשינו למלך פרס ובנו תיק עם עלילות ורמאות, אז הפסיקו את הבנייה של בית המקדש. בגללם, הרבה שנים הפסיקו. מה הם עשו? עזרא וזרובבל ויהושע בן יהוצדק הכהן הגדול. קיבצו את כל הקהל, אתם שומעים? את כל האלפים שהגיעו אז שהיו בירושלים, קיבצו את כולם לבית המקדש. הביאו 300 כהנים. 300 תינוקות של חדר, 300 שופרות, 300 ספרי תורה בידם של הכהנים. והיו תוקעים והלוויים משוררים ומזמרים ומחרימים ומשמטים ומנדים. ומאז הקוטים בחרם. כמה נשאר היום מהם? כלום. מאז אותו זמן אף אחד לא התחתן איתם, אף אחד לא עשה איתם עסקים, הוציאו אותם מחוץ למחנה, מה שנקרא. כמה נשארו, כמה בהר גריזים שם? כלום. כן, כמה. כמה. למה? מאותו זמן שעשו להם, בודדו אותם. למה? כי הם בגדו והלכו נגדנו עם הפרסים, ויצרו את בית המקדש.
וחוץ מזה, מאוחר יותר, הרבה שנים מאוחר יותר, מצאו שגם עבדו את הזרה. באותו זמן אבל לא היה ידוע הדבר הזה. עכשיו, כמו שיש רשות להחרים בן אדם אחרי מעשה, יש רשות לבדין להחרים לפני מעשה. ולהגיד, אנחנו אוסרים לעשות כך וכך. ומי שיעבור על הצו, הוא אוטומטית בחרם. שוב, משל למה הדבר דומה? היום החוק אומר, אל תעשה כך וכך. מי שיעשה, ילקח לבית הסוהר וכדומה, נכון? כלומר, אתה מקבל את ההתראה מלפניכם. ואז הוא לא יכול להגיד, אחרי כן לא ידענו. ולומדים את כל זה מפסוק בשירת דבורה. ששם הם נידו, נידו את אותם אנשים שלא הסכימו לבוא להילחם איתם עם דבורה במלחמה נגד סיסרא. עכשיו נחזור קצת להיסטוריה למה שהיה. הכוח הזה, בסוף אתן לשאלות אמרתי. הכוח הזה, תדעו לכם, מלבד המשמעת הפנימית, הוא שימש ככלי חשוב מאוד נגד כל מיני כופרים. נגיד אם בזמן הנוצרים, הנוצרים הרי יהודים, נכון? מאיפה הוא התחיל כל הנוצרות? מיהודים, נכון? אותם אנשים שמו אותם בנידוי. ממילא הם לא יכלו להתחבר ולהמשיך ללמד את התורה שלהם, לקלקל אחרים. כמו שמבודדים אדם שחולה במחלה מדבקת, כך בודדו אותם. זה הכלי חשוב מאוד. אתם ודאי מכירים את הסיפור של שפינוזה. שפינוזה היה אדם מלומד שנהיה אפיקורס באמסטרדם. והוא התחיל בתוך הקהילה להכניס את ההרס שלו. שמו אותו בחרם. מיד נפסק הכל. נקודתי, קוראים לזה חיסול נקודתי. הוא חי, לא עשו לו פולסא דנורא, אבל אמרו, אנחנו, אף אחד לא מדבר איתו, נקודה. אף אחד לא מתקרב אליו. הווה אומר, מעכשיו והלאה, הוא לא יוכל להסיד ולהדיח אנשים. למה אני מדגיש לכם את זה? בתחילת תקופת ההשכלה, אותם משכילים שהם היו מקושרים לשלטונות בגרמניה, באוסטריה, אחר כך ברוסיה, הם ידעו את זה. פירוש הדבר. באירופה היה מאות שנים דבר שקראו לו ועד ארבע ארצות. שהם קיבלו זכויות מהגויים לעשות משפטים, לדון, לנהל את האוטונומיה של היהודים. מה הם עשו? המשכילים שהם החליטו מתקופת מנדלסון לפני 230 שנה, מה הם עשו דבר ראשון? אז תבינו את החשיבות. הם הצליחו אצל הקיסר הגרמני האוסטרי שהוא הוציא איסור על הרבנים לעשות חרם. הוציאו איסור רשמי על כל הבתי הדין ועל כל הרבנים, מהיום אין נידוי ואין חרם. רב שיעשה נידוי או חרם, יקחו אותו לבית סוהר. כלומר, הם דאגו לפני כן לסלק את הסכנה מעל עצמם. ומאחר ולא יכלו להחרים אותם, כי הרבנים פחדו, יקחו אותם לבית הסוהר. אתם יכולים לקרוא בתשובות של גדולי הרבנים מאותה תקופה, נודע ביהודה, חתם סופר. הם יכלו להמשיך ולעשות את מה שהם רוצים. כלומר, הם הלכו ושיתפו פעולה עם הגויים נגד היהודים. שהגויים יתערבו באוטונומיה הפנימית שהייתה ליהודים. וזה אפשר להם ידיים חופשיות. זה לא היה בארצות המזרח, לא במרוקו, לא במצרים, לא בתוניס, לא בתימן. שמה ליהודים הייתה אוטונומיה פנימית הלאה.
ממש עד לפני זמן קצר. קיבלו מהמלך, מהשלטונות, לנהל את החיים היהודיים, כולל דיני ממונות, כולל סכסוכים. וכדומה. כאן לא יכלו לעשות את מה שעשו לשפינוזה. ואז הם יכלו ללכת כמו חפרפרת, ולהפיץ את כל העניין של הכפירה אצל כל מיני אנשים שלא ידעו מה לענות להם. וכדומה. וכמובן שכל הסמכות של הבית דין התערערה, מכיוון שעכשיו יהודי שתובע את השני לדין תורה יכול לצפצף עליו ועל הדין. ואז שיהודי רוצה משהו מהשני צריך לבית משפט של הגויים, מה שנקרא הרכאות, מה שלא היה לפני כן 1500 שנה בגלות. יהודי תובע יהודי רק אצל יהודים בלי להכניס גורם זר. כלומר, הכלי הזה של הנידוי ושל החרם, הוא עבד. וכמו שהדגשתי לו, זה עובד עד היום. יהודי שתובע את השני לדין תורה והוא לא בא, ושוב, כמובן, רק הוא במסגרת של דת, של קהילה, של בכנסת, אם הוא לא שומר, אז מה אכפת לו? הוא נכנס בלחץ שאין שני לו. הוא איבד את הכל, את עולמו. אין לו ברירה. הוא חייב להיכנה. להיכנה פירושו, למלא את החובות שלו. אבל הדברים האלה הם גלויים. הם לא כוללים מיסטיקה. הם לא כוללים שדים ורוחות ומהלכים. הם לא קשורים למהלכים פוליטיים, ציבוריים וכדומה. לכן כל הדיבורים האלה, וזה לא משנה את זה מופז, היו גם הודעות אפילו על ראש העיר החרדי לפוליאסקי שעשו לו פולסא דנורא. כאלה שלא היו מרוצים מאיזה דבר, לא חשוב. לפני שנתיים אתם זוכרים מצד התועבה וכדומה. למה הוא לא עושה? זה שטויות. זה הכל זריעת חול בעיניים. לכן, איך אומר הפסוק? פתי מאמין לכל דבר. אבל לעומת זאת, מה שבאמת חשוב זה שיהודים שהם מאמינים, יהודים שהם שומרים תורה ומצוות, שיקבלו על עצמם את העול ואת המסגרת ואת החובות של שולחן ערוך. ברוך השם, בזה יש גם כן התקדמות מאוד גדולה בכל העולם, ודאי בישראל. כל היום אתה שומע על בתי דין חדשים שנפתחים, שאנשים דנים רק בדין תורה. ולא רק אנשים שומרי תורה ומצוות. גם אנשים אחרים גילו שזה הרבה יותר צודק, הרבה יותר ענייני, הרבה יותר מהיר, וגם יותר זול. גם יותר זול. כי אותם רבנים, דיינים, שהם דנים על פי דין תורה, הם יורדים לעומק הנושא. ולא נותנים, כמו שכולכם יודעים, לעורכי דין, לשחק משני הדדים את המשחק. אבל לזה צריך את הכלים. זה כל הנושא הזה. אני אקריא לכם את תשובות חתם סופר, שהוא חי לפני בערך 200 שנה. וככה הוא כותב בתשובה שלו. מה שכתב הדרת גאונו לפקפק על הטלת חרם, אמנם אני פי מלך שמו, הקירה, קירה זה ראשי תיבות, הקיסר ירום הודו, שאוסר להטיל חרם. אומר החתם סופר, הבן אדם הזה היה מגיע לו להטיל חרם, אבל אני לא עושה את זה. אני פוחד, הקיסר אסר. אני לא מוכן להכניס את זה לבית סוהר. ואז הוא כותב אודות אדם מחדשים, הרפורמים. אמנם לא יצאתי כפעם בפעם באחרון אף להריש בכל כמת הקירה. הקיסר ירום הודו. שאסר עלינו להטיל חרם. ואחר כך גם ברוסיה הם הצליחו להוציא אותו צו.
מאת השלטונות. שאוי לו לרב שיטיל חרם. בארץ ישראל כן המשיכו להשתמש עם זה. כאן השלטונות הטורקים לא אסרו את זה. וכך גם היום זה מעוגן בשולחן ארוך. בשולחן ארוך כתוב בדיוק איך ומי ומתי עושים את זה. ואם אתם תראו מודעות, יהיה כתוב, בית הדין החליט שעל פלוני חל כך וכך, עד שהוא יציית לדין וימלא את כל החובות שלו על פי דין תורה, בכל מסגרת שלי. למשל, אני אתן לכם דוגמה. אם אדם פלוני צריך לגרש את אשתו והוא לא רוצה, מה שקוראים אגונות, מסורבות גט, שמים אותו בדידוי ובחרם. אבל שוב, זה תקף רק אם האדם הזה שומר מצוות. אם הוא לא שומר מצוות, מה זה עוזר לו? כלום. החברה שלו לא מצדדת לזה. הוא מרגיש טוב כמו דג במים. כלומר, להלכה יש את הכלים שלה. אבל הכלים האלה הם כלולים בתוך מסגרת גלובלית. אבל אם נחזור לראשית הדברים. ראשית הדברים. המילים האלה שהמציאו אותם כאן והרחוב קנה אותם והסתה שיחקה איתם וכל מיני אנשים רודפי כותרות סיפרו על עצמם שהם באו לבית כברות בלילה ועשו טקס ואפילו הטלוויזיה פעם כביכול צילמה את זה אם אתם זוכרים הכל הסתה נטו הכל בורות חסרת שורש. ותראו עד איפה אפשר לאחז אנשים. עד איפה אפשר להוליך שולל ציבור שלנו.